אחת המידות החשובות שאנחנו צריכים להתחזק בהם, וכולנו גם רוצים להתחזק בזה, זה מידת השמחה. על ידי שמחה נפתחים הרבה הרבה שערים לאדם. ככל שאדם שמח יותר, ככה הוא פותח, על ידי השמחה, פותח לעצמו הרבה הצלחות, הרבה השפעות טובות על ידי מידת השמחה. וכמו שכתוב בתורה, שכל הכללות באו תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. והפירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא מקפיד על העניין של השמחה. איך אנחנו זוכרים הלכה למעשה להתחזק בשמחה? אחת העצות זה שנזכור שכל מצווה וכל פעולה טובה שאנחנו עושים, כמה זה פועל ומשמח את הקדוש ברוך הוא. ופירוש הדבר שאנחנו נעריך את הדברים הטובים שאנחנו עושים. וזה לא פשוט. היום בדור שלנו, יהודי נותן צדקה, מניח תפילין, שומר שבת, כל מעשה טוב, להתבונן במעשה הטוב הזה, ולראות, זכיתי לעשות את הדבר הטוב הזה. כשאנחנו מתבוננים בדברים הטובים שאנחנו עושים, וזה משמח אותנו, לאט לאט אנחנו בונים בתוכנו את קומת השמחה. עצה טובה, אומר רבי נחמן, עצה נפלאה מאוד. הוא אומר, כל העולם הזה, כל הצרות של העולם הזה, זה הכל זמני. עוד מעט הכל יעבור. אומר, ואז תהיה שמחה גדולה. אומר רבי נחמן, תשאיל מהשמחה שתהיה לעתיד לבוא ותשתמש בה קצת עכשיו. אחר כך שתאכל, אז תחזיר את השמחה. אבל כרגע, תשאיל את השמחה. מה הכוונה להשאיל את השמחה? הכוונה היא, להשאיל את השמחה, הכוונת הדברים היא, שאנחנו נזכור שכל מה שעובר עלינו, וכל הצער, הכל זמני. אנחנו נגיע לזמן ולמקום שכל העולם מתמלא באור של שמחה, באור של גאולה. כשאנחנו זוכרים את זה ואנחנו מבינים שכל מה שעובר עלינו זה הכל זמני, על ידי זה אנחנו יכולים לחזק את עצמנו עכשיו בשמחה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.